אני כאן עם מרטין סבג. אהלן מרטין, מה העניינים? היי אדר, מה שלומך? בסדר גמור, איזה כיף שהצטרפת עליי. אז לפני שנתחיל, תספר לי קצת על עצמך ועל מה אתה עושה בכל הכובעים שלך ככה. אוקיי, אז ביום יום אני סמנכ"ל מוצר בחברת פורנובה, הוא מביא מוצרים מבוססי דאטה ואנליטיקס ללקוחות, בעיקר מלונות, אבל גם השכרת רכב וגם אונליין טראבל אייג'נסיז. אז אני רוצה לשאול אותך, כשאתה מסתכל על ניהול צוותים, ואתה מנקודת המבט שלך למנהלים בחוץ, הם צריכים להיות יותר אנשי חזון או יותר אנשים משימתיים? בעידן הזה של עבודה מרחוק, אני חושב שהצד של החזון צריך להיות הרבה הרבה יותר חזק, מהסיבה שאם ביום יום ניתן לראות את הקריזמה שלך ואת המנהיגות שלך כמנהל, עידן המרוחק דרך הזום זה עוד יותר מאתגר, הרבה הרבה יותר קשה להוציא את הדברים החוצה. ואיך אתה בעצם מסתכל על צורת העבודה שלנו ואיזה שינויים טכנולוגיים אתה צופה בשנה הקרובה? רוב השוק קיבלנו כבר ב-2020, במובן הזה של טרנספורמציה דיגיטלית בתוך החברות. אני יכול להגיד לך שצלנו ספציפית, אנחנו די היינו מוכנים מהסיבה שאנחנו חברה שקיימת ב-10 מדינות, עם צוותים בכל העולם, אז לא הייתה פגישה גם קודם, גם כשישבתי במשרד, לא הייתה פגישה שלא היה מישהו בזום. ואם אני לוקחת עכשיו את כל מה שאמרת לעולמות של שירות לקוחות, ואיך אתה רואה את זה קורה? אם פעם היינו, אתה יודע, נפגשים עם איש מחירות, איך זה יכול לקרות עכשיו בתוך מודלים או דיגיטליים או היברידיים? זו שאלה מאוד מעניינת, כי אנחנו מתעסקים בתחום הטראבל, ויש תמיד ביזנס. וביזנס הם לקוחות מאוד מאוד חשובים ומאוד קריטיים לבתי מלון, לטיסות, להשכרת רכב, לכל העולם. בהתחלה הייתה תחושה שהם הראשונים שיחזרו. אבל וואלה, מחירות אני צריך לעשות, שירות לקוחות אני צריך לעשות. עכשיו אני מסתכל על זה הפוך, אני אומר, מה? בשביל לעשות פגישה, לסגור חוזה, הייתי צריך לטוס לניו יורק, ולזכור רכב ומלון וזה, מה אני עושה את זה בזום, שולח למצמח, נגמר הסיפור. ברור שאין תחליף לפנים מול פנים והבונדים, אבל וואלה, למדנו שאפשר לעשות את זה אחרת. אז אם אני ארד איתך שנייה לפרטים, פוליטיקה ארגונית ברמה של סינכרון של אנשים, ואתה יודע, כל המיילים האלה שאת מי לשים ב-CC, את מי לשים ב-BCC, כל הדבר הזה נעלם, או שאתה לוקח את זה למקום קצת אחר ברמה של פוליטיקה ארגונית? אני מדבר דווקא על הדברים שהם סופט לחלוטין וקשה למדוד אותם. לתפוס את המנהל בפינת קפה, וככה, ולעשות איתו את הסמולטוק הזה. כמנהל מוצר, הרבה פעמים אתה רוצה לדחוף איזשהו רעיון, ואתה רוצה ליצור לרעיון שלך לובי. אז אתה עושה את השיחה עם הארכיטקט מערכת ואומר, משכנע אותו, מסביר לו כמה זה חשוב, ואפילו נוטע פה את הדבר הזה שהוא יחשוב שזה הרעיון שלו. לקראת אותה ישיבת הנהלה, שאתה תבוא ותעלה את הרעיון, ואתה בעצם כבר עשית ביי-אין לרעיון שלך הרבה לפני זה, זה קשה מאוד לעשות באונליין. וואו, האמת היא, אתה יודע, לא הסתכלתי על זה ככה, וזו נקודה מאוד מעניינת. איך אתה משמר או איך אתה מייצר חוויית עבודה גם מרחוק? יש לנו פגישות one-on-one. המטרה היא לא לדבר על עבודה, על היום-יום, אוקיי? מה קורה איתך, איך אתה מרגיש? יש לנו קבוצת וואטסאפ שכן מריצים שם בדיחות ודברים. וואו. אז קודם כל, אני רוצה להגיד לך תודה מקרב לב שחלקת איתנו את הידע ובעיקר על הכנות שלך, כי דיברת פה באמת על קשיים אמיתיים שלך, ורק תמשיך ככה לנהל את הצוות שלך בצורה כזאת. תודה, תודה. תודה לך.